רק היום, לאחר שבועות ארוכים, השמש זרחה והשמיים התנקו מעננים. במשך כל ימי מבצע מגן צפוני, ירד כאן גשם ללא הפסקה. נוסף על כך, שררו קור וערפל, שיקשו על פעולות ניטרול המנהרות. ביום חמישי יצאה הודעה שהוסר איום מנהרות חיזבאללה מעל מטולה. היום אנחנו מתלווים אל לבב ויינברג, שבשטחיו הותרה אחת המנהרות. מה הנזק הכלכלי? מדובר פה לדעתי בכמה מיליונים. יש פה נזק ישיר, נזק עקיף, נזק לקרקע של תשתיות. הנזק פה עוד מאוד גדול. קשה להעריך בדיוק, אנחנו רק הבאנו עכשיו שמיים בימים האחרונים, רק עכשיו נתנו לנו להיכנס חזרה לשטחים. תשמע, לבוא ולראות פה את העין. זה לא פשוט, זה לא פשוט. בערב שלפני תחילת המבצע הוא הוזעק על ידי קצין בכיר לשטח כדי להציל את מה שניתן. בקרוב תחל כאן פעילות מבצעית, נאמר לו בסודי סודות. בתוך זמן קצר הוא פרק מערכות השקיה יקרות ערך, אבל הנזק בשטח רב. הקרקע עברה חפירה ועידוק, מאות עצים נעקרו, עצים אחרים הוצפו במים והוא ייאלץ לעקור אותם, והפרי שעל הקרקע אלה התפוחים שהוא לא הספיק לקטוף. אתה רואה את התפוחים פה על הרצפה? תיקון התשתיות יארך לפחות שנה. הפעם הבאה שבה יוכל לקטוף כאן פרי תהיה במקרה הטוב בעוד 5 שנים. תחושות מעורבות, מצד אחד אתה מאוד שמח על כל מה שצהל עשה ומפרגן כמה שנראה ניתן, מצד שני זה כואב בלב, המחשבה של אנחנו לא יודעים מה יהיה, מה יסגר עם מס רכוש, עם הפיצויים, מה נקבל, אם נקבל. מתוך הבתים האלה נחפרה אחת המנהרות הישר למטה של לבב. מתחת לכיסוי הלבן מסתתר פתח אחת המנהרות שנאטמו. חיילי צהל עדיין מאבטחים את המקום. מתוך החומה החדשה מציצים אמצעים לגילוי מנהרות עתידיות. וזה מה שנשאר. לאורך הכביש מקריית שמונה למטולה, פסי בטון שנשפך ממאות המסעיות. על הנזק לצמיגי המכוניות, איש לא מדבר כרגע. ובעוד שהנזק שנגרם לחקלאים עומד על מיליוני שקלים, יש גם מי שמרוויח. על פי הערכות, משרד הביטחון ישלם 25 מיליון שקל לעובדי קבלן. ובהם קודחים, מודדים, וגם כמובן, מפעלים לייצור בטון. ימים אחרונים, ימים עמוסים, עמוסים באספקת חומרים, שעות הלילה, שעות הבוקר, מעכשיו לעכשיו, משרד הביטחון, בכל פעם שהוא מאתר מנהרה כזאת או אחרת, הוא מכניס הזמנת חומרים דחופה, ואנחנו כמובן מייצרים לפי המפרטים הספציפיים של משרד הביטחון. על אף הנזקים לתשתיות ולחקלאות, ראוי לזכור, מערכת הביטחון מנעה כאן אסון כבד, ואת זה כמובן לא מודדים בכסף.